באנו להספיד את שלמה הכהן בן מרים. אני אומר שהוא היה איש ירא אלוהים, יראת שמיים. מאין לי? אלא כתוב בתהילים, אשרי כל ירא אדוני ההולך בדרכיו. מה כתוב אחר כך? יריע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. הנה דוד המלך מלמד שאדם שיגע ועמל בפרנסתו, פשוט עושה פרנסה בצדק וביושר, לא עושק, לא גוזל, לא מרמה, זה עליו השלום המנוח. היה קם מוקדם בבוקר באישון לילה ואפלה, הולך, קונה פירות בצפון. אני זוכר, כשהייתי ילד צעיר, הייתי זוכר את הדברים האלה, היינו מבקרים מאמריקה וראיתי את זה. אבל זה לא מיוחד, אולי תגיד, בסדר, יש הרבה אנשים עמלים, אבל נו, אז מה? לא, לא לזה רמז דוד המלך, למה? יש אדם שעמל בפרנסתו, ואחר כך מגיע את הפנסיה, וזהו, הוא נח. משחק קלפים, טולה, לא יודע מה משחקים היום המבוגרים, זה מה שעושים. המנוח, כשהוא כבר היה זקן, זה לפני הרבה הרבה זמן, הוא היה קם מוקדם בבוקר, כשם שהיה קם ועמל ויגע בפרנסתו, היה קם ועמל ויגע בלימוד תורה, היה קם כל בוקר בשעה 2, באישון לילה ואפלה, לומד תורה, עד זמן קריאת שמע של שחרית, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, אפילו רבותינו שבבני ברק, עוצרים, הולכים להתפלל, כך היה עושה, הולך להתפלל שחרית, חוזר, אני זוכר, היה חוזר מתפילת שחרית, שוב פעם יושב, לומד תורה, עמל ויגע, יריע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא, למה? זה לא בכל אדם, אדם שעמל ויגע רק בפרנסתו, איך נגיד עליו טוב לך לעולם הבא? זה חשוב, זה טוב, לא זה. אבל אדם שמשתמש בכוחות, אותם כוחות שמשתמש בפרנסתו, הוא גם משתמש לעבודת השם, הוא לא אומר, לא, עכשיו אני כבר, אין לי זמן, אני נח, אני בפנסיה, אני יושב, אקרא עיתון וירדם על הסל, לא. זה יגיע כפיך ותאכל. זה, עליו השלום סבא שלמה. אבל יותר מזה, היה איש חסד. היה איש חסד. אני זוכר, כשהיו באים עניים לבית. אני הייתי צעיר. הייתי חושב שבא איזה אדם חשוב. לא הבנתי שזה אדם עני, שבאמת אין לו מה לאכול. אני חשבתי שהוא אדם חשוב. פתאום, איזה סעודה מוציאים, הסבתא שתיבדל לחיים ארוכים, עושה כסעודת שלמה המלך, וסבא היה רץ ממקום, וזה, ותשב, וזה. איזה כבוד. אני חשבתי, וואו, מי זה האדם הזה? זה אדם חשוב. אז היינו יושבים ביחד ואוכלים, הייתי רוצה לשמוע. מה מדברים בינם? איזה ענייני חוכמה יגידו? איזה דברי תורה יגידו? זה היה אדם עני. אבל זה סבא, לא נתן לו להבין איפה אדם עני? זה לא אדם עני. זה יהודי. נברא בצלם אלוהים. נעשה לו כבוד שראוי לו. כל מי שהיה בא, ככה היה סבא. ממש, ממש, איש חסד. איש חסד. יתרה מזו. איזה פרש אנחנו? פרשת נשוא, כן? איזה נושאים יש בפרשת נשוא? נעבור עליהם. ברכת כהנים, נכון? יש גם נזיר, כן? יש גם סוטה. ובסוף יש קורבנות הנשיאים, כן? אמרתי דברים נכונים? טוב. מורי ורבותיי, לא כל אחד זוכה למה שאני אומר עכשיו. הרי זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לגלגל את העניינים. וכולכם יודעים, או מי שלא יודע, עכשיו ידע. סבא היה ידוע ככהן שנותן פרחות לכל מי שנכנס לבית. אנחנו מבקרים ברעננה, הייתי צריך לעשות חשבון, מתי רוצים לצאת, ניקח בחשבון שזה ייקח איזה חצי שעה שהוא נותן מרחות לכל בני המשפחה, לכל הילדים, וגם אנשים, וגם זה. כולם רוצים לקבל, מי לא רוצה לקבל ברכה מסבא? מה, איזה נושא יש בפרשת השבוע? ברכת כהנים. דבר אל אהרון ואל בניו, זה מבני אהרון. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך, וישם לך שלום. מוריי ורבותיי, זה עליו השלום המנוח, זה המנוח. עד כדי כך, ראיתי איזה חסיד, ויז'ניץ,
הוא מבקר בבית, בימי השבעה. מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת, מה אני עושה? אני הייתי בא למנוח כדי לקבל ברכות. פירושו של דבר, אנשים ידעו, רוצים ברכה, הולכים לסבא שלמה. זה איש ברכות, זה פרשת נשוא, ברכת כהנים. מה עוד יש בברכת כהנים? מה יש בפרשת נשוא? יש סוטה. יש נזיר. החכמים שאלו, מה עניין פרשת נזיר אצל סוטה? סוטה זה אישה שבר מינן, אשת איש, איש נשואה, ונסתתרה עם איזה אדם. אז בעלה לוקח אותה לבית המקדש. מה קורה בבית המקדש? אם אכן יוצא אחרי ששותה את המים המערירים ויוצא ככה, טוב, וסבתה בטנה ונפילה ירחה, טוב. מוריי ורבותיי, מה עניין נזיר? אלא חכמים אמרו, מי שרואה דבר זה, רואה אישה סוטה בקלקולה, אסור לו להיות אדיש. לא יכול להיות אדיש. אתה רואה דבר זוועה שכזאת, אישה שעשתה עבירה חמורה שכזאת, לא חס על בעלה, לא חס על המשפחה, על הילדים, איזה מין שם היא עושה לכל... מאבדת עולם הבא, מאבדת הכל. אז זה, אתה תהיה אדיש? מה תעשה? תנהג בנזירות, תקבל על עצמך איזה חומרות. אסור להיות אדיש. מוריי ורבותיי, סבא הוא הנזיר, והוא הנזיר אמיתי, נזיר לשם שמיים ולצורה הנכונה ולציבה הנכונה. הוא בא מדמשק, והוא יודע מה זה מסורת אבות, והוא יודע מה זה יראת שמיים, והוא יודע מה זה קיום מצוות, והוא יודע מה זה קהילה אמיתית, שאנשים באים כל יום, מניחים תפילין, אומרים קריאת שמע, מתפללים. הוא יודע מה זה, הוא יודע מה זה אנשים אומרים ברכה לפני ולפני ואחרי, ועושים מים אחרונים. הוא גדל שם, הוא לא גדל פה. הוא מגיע לפה, מורה ורבותם, מה הוא ראה? מה הוא ראה בשנות ה-40, בשנות ה-50? איזה זלזול ערכים, איזה פריקת עול. מי שבא משם ויודע מה זה תורה, יודע מה זה יראת שמיים, מגיע לפה עם הפיסטים, חילון, באיזה, כל הדברים האלה, לא רוצה להגיד, סליחה, אבל חייבים בכל זאת להבין אותו. אנשים רואים שסבא היו עושה חומרות, אז אנשים במשפחה, למה הוא עושה חומרות? אני בעצמי, למה? למה להחמיר? למה זה? מורה ורבותיי, הוא צדק. על זה עושים חומרות. אם אדם יודע תורה, והוא רואה אישה סוטה בקלקולה, הוא מקבל על עצמו נזירות. זה סבא שלמה. כל החומרות שהוא עשה, הוא צדק. לא רצה טלוויזיה בבית בסוף. למה לא רצה טלוויזיה בבית? מי לא נורמלי? אנחנו או הוא? שהוא נורמלי. הוא קיבל, אבל מה האיסור? יש חדשות וזה בסדר. לא, לזהירות. לא רוצה את הדבר הזה בבית. הוא צדק. זה אמת הדבר. על זה מקבלים נזירות. עוד, ובזה אני מסיים, אני יודע שזה מאוחר, ואני רוצה להצליח. אבל דבר אחרון, אני אמרתי בעת הלוויה, שאני עברתי על בית כנסת של סבא עליו השלום. חורבה ושממה. ליבי נקרע בקרבי. ולבי חלל בקרבי. איך אפשר לא לתקות? איך אפשר לא לתקות? כמה סבא יגע ועמד לבית כנסת בשבילו, אם היה איזה נקודת אפר קטן, היה מנקה את הכל, היה מכין את הכל, רק שיהיה מניין, ורוצה לעשות מניין לפאר את הקדוש ברוך הוא. מורי ורבותיי, אנחנו יכולים להגיד, אולי זה לא הלך, זה עכשיו חורבה ושממה. לא, זה פרשת השבוע. זה הרמז בפרשת השבוע. אני מאמין, ברוך השם, הבוטח באדוני החסד יסוד בבינו, ואני מאמין שכל מה שכתוב בתורה זה אמת ויעשי ונכון, ואני יודע שזה אמת ויעשי ונכון. אני רוצה שתשמעו דבר אחד. בפרשת השבוע, בסוף הפרשה, מביאים הנשיאים קורבנות. כל שבט מביא קורבן, אבל יש שבט אחד שלא מביא קורבן. איזה שבט? אהרון הכהן. הוא אומר, למה אני לא מביא קורבן בזה? כאילו, לכאורה, אומרים, מה יקרה עם אהרון? זה לא טוב, הוא לא, איפה הפאר, איפה הזה? לא הביא קורבן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לעתיד לבוא, הכבוד שלך יותר מכולם. זה פרשת בהעלות אחד, דבר אל אהרון ואל בניו למור. מה אומר לו? והעלותך את הנרות בבית המקדש,
אל מול פני המנורה יעילו שבעת הנרות, מוריי ורבותיי, אנחנו בפרשת נשא. הבית כנסת, אני אומר, חורבה ושממה, הלב נקרע. אבל זה לא הסוף. יש תחיית המתים. סבא, עליו השלום, כהן, מיוחס, כהן שעמל בבית הכנסת, כשיבנה בית המקדש, כשיבנה בית המקדש, הוא ייכנס לקודש, והוא ידליק את המנורה, והעלותיך את הנרות אל מול פני המנורה, זה סבא, זה יקרה לעתיד לבוא, שאנחנו כולנו נחזור בתשובה, נקבל את הערכים שלו, נזכה לראות את תחיית המתים במירה, בקודם המשיח, אגב תחיית המתים, ושנזכה כולנו ליהנות מהאור, כשעליו השלום המנוח מדליק את מנורת הקודש בבית המקדש, יהיה אור בעולם. ברוך ה' אלוהינו, אמן.